אנחנו לא באים עוד פעם לצעוק יפקירו אותנו. אנחנו חלק ממדינת ישראל. אנחנו רוצים את התקומה. משקיעים מיליארדים, ראש הממשלה, והמנכ״ל שלו וכל הממשלה, במלחמה ובעוטף, רוצים שנחזור. אנחנו בשביעי לאוקטובר סגרנו את כל השירותים. אני החלטתי בשמיני לאוקטובר להוציא את התושבים. הבטיחו לי בשקט שיעזרו לי. עד היום לא עזרו לי. אני חייב למלונות 30 מיליון שקל. מדינת ישראל לא עוזרת לי. זה אפילו לא משרד הכי קטן במדינה. מדברים פה על כספים קטנים, על מה אנחנו מדברים? למדינה זה לא אכפת. השרים יודעים בדיוק, ראש הממשלה יודע בדיוק את החובות שלי. אל ספרו לי סיפורים. ראש הממשלה הבטיח לי. אמר לי, המנכ״ל זה ראש הממשלה, תחכה 30 יום. אני מסדר את זה. אחרי 30 יום אמר לי, ראש הממשלה, בישיבת ממשלה, אני מבקש עוד 30 יום. התושבים אמרו לי, הוא צוחק עליך. אני אמרתי, לא יכול להיות ראש ממשלה שלי. אין פוליטיקה. אם היה לי היום 6,000 מצביעי ליכוד בכיס, הייתי מקבל הכל. ראש הממשלה, אני לא פוליטיקאי. אתה יודע שהייתי צריך, נתתי לך מחמאות. ביזיון, ככה זה עובד במדינה הזאת. אתם לא מתביישים, בפלוסנטים לא רואים כלום. לא מעניין אתכם. איך אנחנו רוצים שהמדינה הזאת תשתקם?